גם כן מדברים על מלחמת העצמאות, מלחמת השחרור וכל מיני דברים כאלה. למעשה זו לא הייתה מלחמה אחת, היו שתי מלחמות. הייתה מלחמה נגד הערבים הפלסטינים, שהתגברנו בה בקושי במשך הזמן. והיה הגירוש, האמת ההיסטורית היא, הגירוש הזה, בשלב הזה, היה מחויב המציאות. לא יכולנו בשום פנים להתקדם ולהגן על שטח אם בעורף שלנו ישנם כפרים ערבים עם נשק. ולכן ההרחקה, הגירוש של הערבים מהכבישים, מהכפרים שלאורך הכבישים, הייתה חלק, לדעתי, בדיעבד, בלתי נמנע ומוצדק של המלחמה כמו שהיא הייתה, כששני הצדדים היה להם ברור לחלוטין לא להשאיר את האויב מאחורי הקווים שלהם. לא נשאר אף יהודי אחד, ותמיד נשכח, לא נשאר אף יהודי אחד בשטח שכבשו הערבים, ולא נשארו מעט מאוד ערבים בשטחים שאנחנו כבשנו, ואם הם נשארו רק מפני שהכוח שלנו התקדם כל כך מהר בגליל, שלא היה זמן לגרש את הכפרים. זאת הייתה מלחמה אחת, שהסתיימה, הייתי אומר, בניצחון דחוק שלנו. ואז התחילה המלחמה השנייה, האמיתית, נגד הצבאות הערביים, המלחמה שלי נגד הצבא המצרי. צריכים להבין מה היה המצב. מה היה המצב אילו מזל המלחמה היה מתהפך? למשל, אם לא תל אביב הייתה כובשת את יפו, אלא יפו את תל אביב. גם היה יכול לקרות. לא היה מן הנמנע. והייתה מלחמה מאוד אכזרית. אני חושב שבאותו זמן עוד לא היה קיים המושג טיהור אתני, אבל זה מה ששני הצדדים רצו, ואני חושב שמה שקרה כאן, וזה מה שמסבך את העניין, הצורך האסטרטגי והשאיפה הכמוסה של שני הצדדים התחברו לגמרי. זאת אומרת, יכול להיות שכל זה לא היה קורה לולא ממילא הייתה שאיפה כמוסה, חצי מודעת, בלתי מודעת, שהצד שלנו לגרש את הערבים ושהצד הערבי לגרש את היהודים. אבל זה התחבר עם צורך אסטרטגי בשני הצדדים. זה באמת היה צורך, לפחות בשלב הזה של המלחמה. באמת היה צורך, כך שזה התחבר ואפשר למצוא תירוצים מוצדקים לגמרי. גם בצד השני. הערבים גרשו את היהודים מעיר עתיקה בירושלים. הערבים גרשו את היהודים מגוש עציון. גוש עציון שאז, שלא היה זהה לגוש עציון עכשיו. וזה היה צורך שלהם כמו שהיה צורך שלנו. זה בית הערבה למשל, מקום כזה, אנחנו פינינו אותו. בן גוריון פינה אותו לפני שהערבים עלו עליו. היו כל מיני מקומות, היה הר טוב, היו כל מיני מקומות כל כך מבודדים שבאמת אי אפשר להגן עליהם. פינו אותם. והם נשארו פנויים.